שם הסיפור, הסביבון שלא יסתובב. יונתן היה סקרן ושמח. בחג החנוכה הוא קיבל מתנה. סבא וסבתא סביבון חדש. הוא התרגש לשחק בסביבון. אבל משהו לא היה בסדר, הסביבון לא הצליח להסתובב. יונתן ניסה לבדוק מה הבעיה. בסביבון בכל הכיוונים. ניסה לסובב אותו בכוח, אבל הסביבון נפל כל פעם. ונתן לא ויתר. והוא ביקש לסביבון, בבקשה תסתובב. הסביבון נשאר דומם. נתן החליט לבקש עזרה מהחברים שלו. למה אמר יונתן? אתה יכול לעזור לי? אפשר לסובב את הסביבון שקיבלתי במתנה. אולי צריך לשמן אותו, אציה אומר. אבל גם זה לא עזר. נתן פנה לאחותו מיה. יש לך רעיון איך לסובב את הסביבון? צריך לנסות. לסובב אותו, אולי יותר מהר. אציה מיה. יונתן ניסה. אבל שוב הסביבון נפל. היה מאוד עצוב. גם הכלב של יונתן. בובי ניסה לעזור. הוא נבח וניסה לדחוף. סביבון עם האף. זה היה מצחיק, אבל הסביבון עדיין לא הסתובב. יונתן היה כמעט מיואש. ערב חג החנוכה. כולם התכנסו להדליק נרות. יונתן לקח את הסביבון איתו. הוא ניסה שוב פעם אחת. גם הסביבון התחיל להסתובב. היה קסם החג. יונתן חייך. למד שלא צריך לוותר. כי תמיד יש תקווה להגשים חלומות.